והסיבה שאני נמצאת פה קשורה בעצם למקום האישי ולהשפעה של פסקת ההתגברות וכל השינויים המשפטיים על המשפחה שלי. אני אם חד הורית לילדה מולטית עם אח עם צרכים מיוחדים ועם אח גיי. זה אומר שאני נמצאת בתחתית של המקום שבו אנחנו עלולים לקבל שירות. אחי הגדול נמצא במוסד, מקבל מכות, אחי השני גיי, מודר ממקומות. אני אם חד הורית שנמצאת ממש בתחתית, ואני נמצאת פה בשביל להגיד שלא יהיה אף אחד שיבוא ויגיד לי איך אני צריכה לחיות את החיים שלי, איך המשפחה שלי צריכה לחיות. אני אלחם על הזכויות של האחים שלי, על הזכויות של המשפחה שלי, על הזכויות של הילדים שלי. אני לא אקבל את זה שאנשים יבואו ויגידו לי, אז תזבי את הארץ, אין לי מקום אחר, זה המקום שלי. חיפה היא שלי, הארץ הוא שלי. אני מאמינה שבתור בת להורים שהיו בשואה, אני חייבת להילחם על דמוקרטיה. אני חייבת להילחם על הזכויות של המיעוטים באשר הם.